פעימות הלב של בת ים, מוזיקה וחגיגה תופסות את הבמה המרכזית. הקיץ בבת ים פרץ באנרגיה מדבקת. האוויר רטט ממוזיקה, צחוק ורוח השמחה של החגיגה. העיר הפכה למארג תוסס של צבע וקול, מושכת אליה תושבים ומבקרים כאחד לחיבוק חם. בלב פסטיבל הקיץ הזה, חיכה לילה בלתי נשכח. לילה בו העיר כולה זזה כגוף אחד לקצב הכוכבים הגדולים ביותר בישראל. הבמה הוקמה באמפיפיס המרהיב, מקום ידוע באקוסטיקה המדהימה שלו ובאווירה המחשמלת. האמפיתיאטרון הפתוח של בת ים עמד להתעורר לחיים עם האנרגיה של אלפים. ציפייה חדה את כולם באוויר, ספוגה בריח מלוח של מים והבטחה ללילה בלתי נשכח. זה היה הרבה יותר מסתם קונצרט. זו הייתה חגיגה של מוזיקה, אחדות והרוח התוססת של בת ים. כשהשמש החלה לרדת וצבעה את העיר בזוהר חם, קריאה קולקטיבית פרצה מהקהל. סטיקו בן אל תבורי, שניים מהאיקונים המוזיקליים האהובים ביותר בישראל, עמדו לעלות לבמה. האנרגיה המדבקת שלהם והלהיטים שכבשו את המצעדים ריגשו לבבות של אומה שלמה, והערב הם הגיעו לגרום לבת ים לרקוד. האנרגיה הייתה מוחשית, כוח מוחשי המחבר את כל הנוכחים. זרים הפכו לחברים, מאוחדים באהבתם למוזיקה ובהתרגשות הרגע. הציפייה גברה עם כל שנייה שחלפה, פעימת לב משותפת מהדהדת בקהל. הלילה, בת ים הייתה הבמה, והכוכבים עצמם באו להופיע. ברגע שסטטיק ובן אל תבורי התפרצו לבמה, הקהל געש! גל של אופוריה שטף את האמפיתיאטרון, כשהקצב המדבק שלהם מילא את האוויר. מהצליל הראשון היה ברור שזה לא סתם קונצרט. זו הייתה מסיבה, חגיגה של החיים, וכולם הוזמנו. הקריזמה של סטטיק הייתה בלתי ניתנת לעצירה. כל תנועה שלו קרנה אנרגיה שהציתה את הקהל. קולו, חלק ועוצמתי, נשא אל שמי הלילה, נושא עמו את התקוות, החלומות והשמחות של דור שלם. לצדו, בן אל תבורי שלט בבמה, בסגנונו ייחודי, החרוזים שלו זרמו בכלילות, כל מילה ניצוץ שהצית את הקהל הנלהב. הם עברו על רשימת השירים שלהם. כל שיר מהווה עדות לכישרונם המדהים וליכולתה של המוזיקה לייחד. מהלעיתים המוקדמים שלהם שעלו אותם על המפה ועד ללעיתי המצעדים האחרונים, כל שיר יקבל בתשואות רמות וביים של גופים רוקדים. הקהל שר יחד כל מילה, קולותיהם מתמזגים למקהלה הרמונית שהדהדה ברחבי העיר. האנרגיה הייתה בלתי פוסקת, מערבולת של מוזיקה, אורות ושמחה תאורה. הבמה הפכה לקליידוסקופ של צבע, האורות רוקדים בהתאמה מושלמת עם המוזיקה, ויוצרים מחזה ויזואלי מרהיב כמו ההופעה עצמה. האוויר רטט מההתרגשות, הלילה פועם לקצב המוזיקה שלהם. זו הייתה הופעה שעברה את גבולות השפה, התרבות והגיל, ואיחדה את כל הנוכחים בחוויה משותפת של שמחה טהורה והתלהבות פרועה. זה היה לילה שיחרט בזיכרונה של בת ים, עדות לכוחה של המוזיקה לקרב בין אנשים וליצור רגעים שישארו לנצח. הקסם של הקיץ בבת ים לא היה מוגבל ללילה אחד בלתי נשכח. העיר רכשה באנרגיה תוססת לאורך כל העונה, סימפוניה של אירועים וחוויות שנועדו לשמח ולהעניק השראה. מהרגע שהשמש הציצה מעל האופק ועד שקיעתה הסופית, בת ים הייתה מלאה חיים עם מוזיקה, צחוק ורוח החגיגה. מזרקות העיר האיקוניות, שבדרך כלל מסתפקות בריקוד המים החינני שלהן, הפכו למחזות אור ומוזיקה מרהיבים. פסטיבל המזרקות ריתק את הקהל בצוגות מהפנטות, סילוני המים מתנדנדים ומסתחרים בהרמוניה מושלמת עם המנגינות. זו הייתה חגיגה לחושים, שילוב פלניטל של טבע ואמנות שהותיר את הצופים נפעמים. אהבה ריחפה באוויר, פשוטו כמשמעו, במהלך פסטיבל האהבה. העיר הפכה לפינה רומנטית. רחובותיה קושטו באורות נוצצים ולבבות, האוויר מלא ניחוח מתוק של פרחים. זוגות טיילו יד ביד, צחוקם מתערבב עם מנגינות שירי אהבה שבוצעו ברחבי העיר. זו הייתה חגיגה של אהבה על כל גווניה, עדות לכוחו של הקשר ולשמחה שהוא מביא.
ולמי שחיפש חגיגה סוערת יותר, פסטיבל הבירה היה היעד המושלם. האוויר רחש התרגשות, כשחובבי בירה מכל רחבי העיר ומחוץ אלה התאספו כדי לטעום מבחירה מגוונת של משקעות, מבירות בוטיק מקומיות ועד למותגים בינלאומיים אהובים. מוזיקה חיה מלאה את האוויר. צליל נקישת הכוסות המלווה בצחוק ושיחות רמות. לפסטיבלים אלה, כל אחד ייחודי בדרכו שלו, היה מכנה משותף. הם היו חגיגות של חיים, אהבה והסמכות הפשוטות שהופכות את הקיץ לכל כך מיוחד. הם היו עדות למחויבותה של בתיים, ליצירת חוויות בלתי נשכחות עבור תושביה ומבקריה. עדות לרוחה התוססת ולאמונה הבלתי מעורערת בכוחה של הקהילה. חלק רביעי, כיף משפחתי תחת השמש, יצירת זיכרונות משותפים. הקיץ בבתיים לא היה רק למבוגרים. זוהי הייתה תקופה למשפחות ליצור יחד זיכרונות בלתי נשכחים. העיר הפכה למגרש משחקים של כיף והרפתקאות, עם אירועים ופעילויות שנועדו להציט את דמיונם של ילדים ולגבש את הקשר המשפחתי. פארקים וגנים, ששימשו בדרך כלל כמקומות מפלט שלווה ורגיעה, התעוררו לחיים עם צחוק וצרחות שמחה של ילדים. מתנפחים צבעוניים התנשאו כמו טירות קסומות, מזמינים את הצעירים לקפוץ ולשחק כאוות נפשם. מאפרות פנים הפכו ילדים קטנים לנמרים, פרפרים וגיבורי על, דמיונם פורץ עם כל משיכת מכחול. ערבי קולנוע תחת כיפת השמיים הפכו כיכרות עירוניות לקולנוע קסום תחת הכוכבים. משפחות פרשו את שמיכותיהן, ניחוח פופקורן מילא את האוויר, בעוד שסרטים קלאסיים התעוררו לחיים על המסך הגדול. צחוק הדהד לאורך כל הלילה, כשילדים ומבוגרים כאחד עבדו בקסם הסיפור. סדנאות יצירה הציעו לילדים הזדמנויות לחקור את כישרונותיהם האמנותיים. מעיצוב קרמיקה ועד עיצוב תכשיטים, מציור ועד תיאטרון בובות, היה משהו שיצית את ניצוץ היצירתיות בכל ילד. סדנאות אלה לא עסקו רק בלימוד מיומנות חדשה. הן עסקו בטיפוח דמיון, עידוד ביטוי עצמי ויצירת משהו יפה לשמור עליו. ולמי שחיפש מסע גילוי, המוזיאונים והמרכזים התרבותיים של העיר פתחו את שעריהם בפני פלאות המדע, ההיסטוריה והאמנות. תערוכות אינטראקטיביות חיו את העבר, בעוד שהדגמות מדעיות עוררו סקרנות ואהבה ללמידה. תערוכות אמנות הציגו את כישרונם של אמנים מקומיים והיו השראה לדור היוצרים הבא. בתיים הבינה שזמן משפחתי הוא יקר מפז, והעיר עשתה מעל ומעבר כדי ליצור קיץ מלא בצחוק, הרפתקאות וחוויות משותפות שישארו כזיכרון יקר ערך הרבה אחרי שהשמש תשקע על העונה. חלק חמישי, אנרגיה צעירה משתחררת, קיץ של חופש והתרגשות. כשהשמש החלה לשקוע וטילה צללים ארוכים על פני העיר, בתיים השתנתה שוב. האנרגיה השתנתה, זמזום מורגש החליף את האווירה הנינוחה יותר של שעות היום. זה היה זמן של הצעירים לזרוח, לאמץ את חופש לילות הקיץ וליצור זיכרונות שישארו איתם לנצח. העיר הפכה למגרש המשחקים שלהם, הרחובות חיים עם צליל צחוקם ופעימות המוזיקה. חופי הים הפכו לרחבות ריקודים תחת כיפת השמיים, שם רקדו לבבות צעירים תחת הכוכבים, וקצב הגלים משתלב בצורה מושלמת עם הסטים של הדי-ג'יי. האוויר רטט מאנרגיה צעירה, תערובת תוססת של התרגשות, חופש והאפשרויות האינסופיות הפתוחות בפניהם. גולת הכותרת של הקיץ עבור בני נוער רבים הייתה ללא ספק חגיגת הלילה הלבן. לבושים בלבן, סמל לאחדות ולהתחלות חדשות, הם יצאו לרחובות. האנרגיה שלהם מדבקת, צחוקם מהדהד לאורך הלילה. מוזיקה חיה פיימה מכל פינה, די-ג'ייז ניגנו את הלעיתים האחרונים, וקרב ריקודים ספונטני פרצו והפכו את העיר לחגיגה אחת גדולה של צעירים. אבל לא הכל היה לילות מאוחרים וריקודים. העיר ארגנה גם סדרה של אירועים שנועדו לעניין צעירים ולספק להם הזדמנויות לצמיחה וקשר. טורנירי ספורט קירבו בני נוער משכונות שונות, טיפחו עבודת צוות ורוח ספורטיבית.
סדנאות שהתמקדו במיומנויות מנהיגות, יזמות ופעילות חברתית, העניקו להם כלים להפוך לשגרירי שינוי בקהילות שלהם. בתיה מכירה בחשיבות של מתן במה לקולות צעירים, לטפח את חלומותיהם ולנתב את האנרגיה שלהם לפעילויות חיוביות. הקיץ בבת ים היה זמן עבורם לחקור את התשוקות שלהם, לגלות את הפוטנציאל שלהם וליצור עתיד טוב יותר עבורם ועבור עירם.